סיימנו לאכול, ועכשיו מגיע חלק האהוב עליי ביותר, הפינוי. חלק מהפינוי, יש כלי מיוחד. שנקרא garbage טוחנר, או לא יודע איך קוראים לזה. ולפה זורקים את כל מה שלא רוצים. אני פשוט מת את זה. מלפפון ענק מיותר. ואז מפעילים קצת את המים ולוחצים על הכפתור כאן. והכל נהפך לאבקה.